לכולם, תודה שחזרתם לראות סרטון שלי, מה זה עושה פה. היום זה הולך להיות סרטון התחדשויות מלש. כן, וכל הדברים כבר בחוץ. בואי נחזיר, פשוט זה הפעם הרביעית שאני עושה את הסרטון הזה. אוקיי. בואי נתחיל, יש לי פה את הקבלה. הדבר הראשון זה שזה סופת, משהו כזה, כזה, ששמים את זה במקלחת, כאילו לא שמים את זה במקלחת, את משתפת גוף כמו שריח מנטה כזה, כן, מנטה. פשוט אמא שלי, הם עושות איזה שעה עד שהן עושות, אז אמא שלי אמרה להם, תנו לי שנייה, לקחה את זה, פשוט עשתה ככה. ויאללה ביי, אבל הם עושות את זה שעה. אוקיי, כי... ולכל יש מדבקה. אוקיי, הדבר הבא. זו המסכה הזאת היא, אני לא עושה לפי סדר, מה שיוצא לי. זה המסכה של הלימון והעלים, רואים פה שזה. רואים פה keep the in the fridge, ורשום פה present honey, משהו כזה. זה יש בו עלים ולימון אני לא אגיד כל אחד מה הוא עלה, כי זה ייקח לי מלא זמן ואין לי כוח לסרטון של עוד פעם שעה ועוד פעם צריך לעשות אותו חדש ואין לי כוח לזה. דבר הבא, לא, אני רוצה את זה לסוף, כי זה הכי מלכלך. הדבר הבא זה גם מלכלך, הדבר הבא זה לא מלכלך. זה דבר הזה, זה לגוף, את שמה את זה על הגוף ואחר כך שוטפת, אחרי כמה דקות, כאילו 2 דקות כזה, שוטפת, ועם המסכה נשארים 10 דקות, כזה 15. זה המסכה של הפיגמנטציה. טוב, להביא את הפיגמנטציה. הנה קבלה. אוקיי, אז את שמה את זה על הגוף, אחרי כמה דקה, כאילו, שמה על הגוף, 2 דקות, שוטפת, ואם היא ניסתה את זה על היד של אמא שלי, זה היה מדהים, כאילו, הרגשתי את היד שלה, היא הייתה מרגישה כאילו עכשיו היא נולדה, כמו טוסק של תינוק, סתם. אוקיי, הדבר הבא זה שמן מוצק, שמן מוצק, שמים, כאילו עושים ככה באמבטיה. פשוט קטן חמוד, זה יספיק לאורך כל הזמן, זה כאילו קטן וסמיך, אז יצא מלא כאילו ואת זה נראה לי גם צריך לשמור במקרר, כי זה נמס. כן, זה נמס. אוקיי, עכשיו איך לא ללכת ללש ולא לקנות פצצות טבעת, כאילו ראיתי שם אנשים שפשוט לא לקחו פצצות טבעת, כאילו זה אולי הפעם הראשונה שלכם לא לקחו פצצות טבעת, אבל זה לא הפעם הראשונה של האנשים, אז בטוח שלקחו פצצות טבעת. פשוט הייתה מהממת כי יש לה פרח, אם אתם יכולים לראות, אבל לא אמיתי, נראה לי הוא עושה את הריח, זה ריח של סבון כזה, כן, והיא אמרה שזה עושה ורוד, זה קצת אולי כחול וסגול, היא פשוט מאומנת ויש לו שם סדק, לא תשבר לי ותראו את העיניים שלי.
אוקיי, הדבר הבא, עשיתי את אמבטיה הכי מלכלכת שתאמינו לי, הייתי מעדיפה לעשות ככה, אבל יש לכם הכל. אני רק אצא את הכל, מה שלא צריך. זאת אמבטיה הזאתי, שאלתי אותה, אני רוצה קצת אמבטיה, פשוט תהיה צבעונית מים. זה הפצצת אמבטיה הזאתי. שעושה במים צבעוני. והפצצת אמבטיה האחרונה שהיא הכי מלכלכת זה זאתי. וואו, כאילו זה לא פצצה אמבטיה, אבל הצבע הזה במים נהיה זהב. אפשר אפילו חתירה קרה קטנה והכל נהיה זהב ונהיה בלונים. אוקיי, אתם צ'יין? אז כן, זה פצצת אמבטיה. לא, זה לא פצצה. זה לא פצצה. אז כן. עכשיו בוא נעבור למייק מהר. יש לי פה רטרומט אדום שקוראים לו פרס סוגנד. יש לי פה מסקרה, המסקרה המהממת הזאתי שפה זה קטן פה זה גדול. אני אעזר לכם סרטון על כל המוצרים שיש לי למק. בטוח זה יהיה שתי חלקים כי יש לי 20 דברים של מק. זה הרבה טוב בשבילי. יש לי פה שתי עפרונות שפתיים, רציתי לעשות אומברה אז קניתי אותם. אני ממהרת. שתי עפרונות שפתיים. ורוד וקום. יש לי פה גבות. כי רציתי שזה יצבע לי את השערות ולא את הגבות. ומייקאפ, מהסדרה הזאת. אז זהו, עשיתי את זה מהר. מקווה שנהנתם, תעשו לייק אם אהבתם, תירשמו לערוץ למטה. יאללה.